אני קורא לחבר הכנסת גדעון סער, לחבר הכנסת בני גנץ, ליאיר לפיד, בוא נקים חמ"ל משותף על מנת לשנות ולהפיל את הממשלה הזאת, להקים ממשלה אחרת, אולי עוד בכנסת הזאת, או לחילופין להביא להקדמת הבחירות. מה שעוד ברור, שהמשך שלטונו של בנימין נתניהו מסכן את עתידה של מדינת ישראל. מדובר בממשלה מפלגת, כושלת, שלא השיגה אף יד מיעדי מלחמה. וזה לא אומר אביגדור ליברמן, אלא ראש מל"ל צחי הנגבי בהופעה בפני ועדת חוץ וביטחון. ברור שחובתנו לאחד את כל החלקים הבריאים בחברה הישראלית במערכת פוליטית על מנת להביא לניצחון, להכרעה ולהקמת ממשלה שפויה, מתפקדת, שפועלת למען הציבור. אני חוזר ואומר, כרגע הצורך הדחוף זה הקמת חמ"ל משותף לכל המפלגות הציוניות, אגב, כולל לח"כים בתוך סיעת הליכוד, ולא מעט מהם מסכימים עם הערכות שלי.